אוי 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 מה עשיתי? שלושים, ארבעים. טוב, רבוי סי, אנחנו היום נתמודד עם מלאכת קוצר. תודה. עם מלאכת קוצר. נשתדל לגעת בנקודות היסודיות הלמדניות של מלאכת קוצר, ומתוך זה נגיע לנקודות, אני מקווה, הרוחניות שקשורות לעניין. זה קצת גבוה, לא? יותר מדי חזק. לא צריך לשמוע במראה. אז כשבאים להגדיר מלאכה, אז דבר ראשון זה גדרה של המלאכה. אנחנו נעבור במהירות, אם אתם תעצרו אותי איפה שנתקעתם מבחינת הדפים, אם לא סיימתם את הדברים. אז הדבר הראשון זה מחלוקת התוספות והרמב״ם שראיתם במקורות הראשונים, כאשר השאלה המרכזית היא האם מותר להגביה הציץ, לצורך העניין, גבי תדות מהקרקע בשבת. תוספות מביא שמדאורייתא יהיה מותר להגביה את הציץ מן הקרקע, כיוון שהוא לומד מדיני תרומות ומעשרות, שעדיין כשהוא באוויר הוא יונק מן הקרקע, וכיוון שהוא עדיין יונק מן הקרקע, זה לא נחשב קצירה מן התורה. בעוד של הרמב״ם מפורש שהגבהת הציץ מן הקרקע והנחה על גבי יתדות בשבת מחייבת מן התורה מדין קוצר. מה הגדר שבהם נחלקו? אז זה הבאתי לכם את רב חיים מבריסק, שראיתם אותו באריכות. אני מקווה שהספקתם לראות את כולו. בסופו של דבר רב חיים מתאר צווי דינים בהגדרה הזאת של הציץ שמונח על גבי הקרקע, כשהוא טוען שלענייני תרומות ומעשרות הסתכלות אחת, ולדיני שבת הסתכלות אחרת. לדיני תרומות ומעשרות, הנפקמינה היא שהדבר הזה יגדל, יהיה גידול לקרקע, יגדל מהקרקע, זאת אומרת, יהיה לו יניקה מן הקרקע, ולכן כל זמן שהוא יונק מן הקרקע, הוא נחשב קשור אל הקרקע, וחלים בו דיני תרומות ומעשרות. ואילו במלאכת שבת, אין עניין של יניקה מן הקרקע, אלא חיבור אל הקרקע. וכל זמן שהוא מחובר לקרקע והוא מנותק מן הקרקע, ממילא, אז אין בזה, זה לא קשור לדיני קוצר, או זה לא עונה בהגדרה דיני קוצר, ולכן טוען הרב חיים שיש מחלוקת בין תוספות לרמב״ם, מה הגדר של מלאכת קוצר. לפי התוספות, ניתוק של דבר במקום היניקה שלו נחשב מלאכת קוצר מן התורה, לפי הרמב״ם, ניתוק דבר במקום החיבור שלו נחשב מלאכת קוצר מן התורה. זאת אומרת, יש מחלוקת, לפי רב חיים, בין תוספות לרמב״ם, בהגדרת מלאכת קוצר בשבת. האם קצירה זה ניתוק ממקום החיות, או קצירה זה ניתוק ממקום החיבור? ההבדל בין חיות לחיבור הוא ברור לכולם? יכול להיות דבר שהוא מחובר לקרקע, אבל לא יונק מן הקרקע. בסדר? סתם אני אומר, תיאורטית, תודה. הציץ מפלסטיק יכול להיות מחובר לקרקע, אבל לא יונק מהקרקע, נכון? אז הוא מחובר לקרקע, אבל לא יונק מהקרקע. והציץ שהוא על גבי יתדות, הוא יונק מהקרקע, אבל הוא לא מחובר לקרקע. את יכולתי ניקה בלי חיבור, וחיבור בלי ניקה. בסדר? זה ברור? זה חשוב שזה יהיה ברור לכם. לא הבנתי איך הציץ שהוא לא מחובר. הוא האוויר, הוא יונק עדיין מהקרקע, למרות שהוא באוויר. איך זה לא בטח? זה לא היגיון, זה עובדה מדעית.
הלחות עולה מהאוויר. אם אין מפסיק, אם אין משהו שמפסיק ביניהם, אז יש חיבור. למרות שזה חיבור לא חיבור, הוא מתקיים שם חיבור. היא יניקת הלחות, לא משנה. זה עובדה מדעית. אז אפשר לנוק חיות בלי להיות מחובר. אפשר להיות מחובר ולנוק חיות, זה ברור או לא? מה? תוספות אומר שגדר מלאכת קוצר זה הפסקת מקום היניקה, מקום החיות. ולפי הרמב״ם זה מקום החיבור. ולכן הם חולקים האם כשאני לוקח הציץ ומניח לגבי יתדות, האם אני עובר המלאכת קוצר בשבת. כי למאן דאמר שהבעיה היא הפסקת מקום היניקה, אין פה הפסקת מקום היניקה, זה עדיין ממשיך לנוק. אז לא אמרתי לך קוצר מן התורה, כך אומרת הספרות. ולרמב״ם, מה שמפריע לי זה מקום החיבור. וברגע שאני הפסקתי את החיבור, ניתקתי בין העציץ לבין האדמה, זברתי על מלאכת קוצר מלאכת. בסדר, עד כאן ההגדרה היסודית, מחלוקת תוספות והרמב״ם, בשאלה מה זה מלאכת קוצר, הפסקת מקום היניקה או הפסקת מקום החיבור. ברור? יניקה וחיבור. את הדבר אברהם ראיתם? תשובה דבר אברהם, תשובה ארוכה מאוד. הדבר אברהם, רבי אברהם בר סנדר, זכר צדיק לברכה, היה מגאוני אירופה. מרן הרב קוק זצ"ל ביקש ממנו להגיע להיות רם במרכז הרב, זה לא הסתייע, והוא כמדומני נרצח בסוף בשואה, אם אני לא טועה. אני לא זוכר בדיוק. תבדקו את זה בוויקיפדיה. בכל מקרה, הדבר אברהם, ספר שאלות ותשובות מאוד מאוד למדני, מאוד עיוני. ובתשובה ארוכה מאוד, הוא טוען, כך הוא מגדיר את המחלוקת במלאכת קוצר, והוא טוען, זו מחלוקת בין הבבלי לירושלמי. האם קוצר זה להפסיק את החיות, או קוצר זה להפסיק את מקום החיבור? מחלוקת בבלי וירושלמי. מאוד מעניין, תראו את הדברים בפנים. בעזרת השם, אולי ביום שישי נזכה, ננסה להסביר למה יש בזה מחלוקת בבבלי וירושלמי, לפי דרכה, דרך הלימוד של הבבלי וירושלמי, למה יש הבדל, האם זה הפסקת מקום החיות או הפסקת מקום החיבור. בסדר, זה עד כאן זה, אני מקווה שהספקתם לראות. מה? לפי הירושלמי זה הפסקת מקום החיות, לפי הבבלי זה הפסקת מקום החיבור. בסדר? שיהיה לכם מסודר בראש. עד כאן זה ברור? אוקיי. עוד לא התחלנו לבאר את הדברים, אנחנו רק עוברים ככה על על העניינים. אז יש לנו שני גדרים שלמדנו עד עכשיו, מלאכת קוצר או הפסקת מקום החיות או הפסקת מקום החיבור. יש עוד גדר, וזה בלבוש. את הלבוש ראיתם? מה? מה הבבלי מקור החיבור. חיבור, לא החיות. השיטה השלישית בהבנת מלאכת קוצר נמצאת בדברי בעל הלבוש. ראיתם אותו? בואו נראה אותו ביחד רגע. אפילו העצית עצמו, אף על פי שאינו נקוב, יש להיזהר מלתלוא על גבי הקרקע וניחה על גבי יתדות או איפחה, בין שהיא של עץ, בין שהיא של חרס, פני שבעוד שהיא על גבי קרקע יונקת לחות יותר מן הארץ, ועכשיו שמקביעה ולה כתולש שממעט יניקתה. גדר חדש, גדר שנקרא מיעוט יניקה. שוב אני חוזר, חבר'ה, אנחנו בסוף נחבר את זה לעולם הנפש שלנו, אז חשוב להשתמנות הגדרים. גדר ראשון במלאכת קוצר, הגדרה, הפסקת מקום החיים. גדר שני, אפשרי, הפסקת מקום החיבור. אמרנו, יש אפשרות להתחבר בלי להיות, לקבל חיות, ויש חיות בלי חיבור. אנחנו נדבר על זה בהמשך. ההגדרות חשובות, תכף זה יתחבר לכם לחיים גם. עכשיו אנחנו מדברים על הגדרות למדניות. הגדרה שלישית של בעל הלבוש, מלאכת קוצר, היא לא ניתוק ממקום החיות, היא לא ניתוק ממקום החיבור, אלא היא הגדרה הרבה יותר מחמירה, אפשר לקרוא לזה, שמה? זה מיעוט של התקיימות. אפילו לא, זה לא מנותק. אבל מיעטת, כשהוא על האדמה הוא מקבל יותר חיות, עכשיו הוא מקבל פחות, זה כבר פחות טוב. זה כבר ניתוק. פחות, זה כבר לא טוב. זה המילים. כשהוא מקביעה ולקטולש שממעט יניקתה. זה יהיה נכון, זה עדיין יונק.
אבל ברגע שזה ממעט היניקה, זה כבר, אומר בעל הלבושים, זה כבר קוצר, זה כבר תולש בשבת. בסדר? טוב. עוד, אז אני עוד פעם, אנחנו נעשה את זה בשלבים, בסדר? גדר מלאכת קוצר, ראינו שלוש שיטות, הפסקת מקום היניקה, הפסקת החיבור, או מיעוט היניקה. עד כאן, תישארו בזה. בירור שני, או ליבול שני במלאכת קוצר, נמצא ב... הוא ביור מאוד כללי בכלל לכל ה... לכל המלאכות, והוא נמצא בדברי הנשמת אדם. מי זה הנשמת אדם? כן. בעל חיי אדם, רבי אברהם דנציג, הוא כתב ספר חיי אדם, נשמת אדם, בינת אדם. בעצם ספר כמו שולחן ערוך, אבל הוא קרא לו בשם חיי אדם. למה? כדי שלא יקראו לו קיצור חיי אדם. הוא ראה שכתב שולחן ערוך, אז עשו קיצור שולחן ערוך, אז הוא אמר, איזה ספר לא יקצרו? אז אני אכלה איזה ספר נשמת אדם, אף אחד לא יקצר קיצור חיי אדם. והוא צדק, הוא מת על קיצור חיי אדם. זה הסיבה, ככה הוא כתב. זה לא בדיחה. פעם, האבן האזל, ראיתם? את האבן האזל ראיתם? יש לכם מדפים אבן האזל. אז נגיד עליו גם סיפור. אבן האזל, גאון הגאונים, לפני 100 שנה, הרב סתם מלצר, כתב ספר שלם על הרמב״ם, עבד עליו 30 שנה. וכשהוא פרסם את הספר, אני מניח שכבר סיפר את הסיפור הזה כסיפור אהוב עליי, והוא אומר לאשתו, אשתו קראו לה בלה הינה. אין הרבה רבנים שמכירים את השמות של הנשים שלהם, מדבר אתכם לפני 100 שנה, לא היום. אז למה? כי בלה הינה הזאת הייתה אישה חכמנית מאוד ככה, והיא גם, היא עזרה לבעלה, היא כתבה לבעלה בדפוס, היא כתבה לבעלה, אתה יודע, הוא כתב כתב יד והיא זה. אז הוא אמר לבלה הינה, לא מכרו ספרים, לא היה חנויות ספרים, הסופרים היו מוכרים את החנויות בבית, והדברים בבית. אז הוא אמר לה שהיום הגיעו הספרים, אז שדופקים בדלת ובאים לקנות, תפתח את הדלת לאט לאט, שלא כולם יתנפלו. הבית קטן וכולם יתנפלו לקנות הספרים, אז... ואף אחד לא מגיע, אף אחד לא מגיע, אף אחד לא מגיע, ככה הימים, אף אחד לא עופים בדלת. ורבי סוזר אמר, מה, אני כתבתי לטעות, כתבתי את זה לחינם, אף אחד לא רוצה ללמוד את הדברים שלי. אז הוא הלך בזמנו למי שהיה אז הרב הראשי לישראל, הרב הרצל תצג, ואמר לו, הרב הרצל, תראה, כאילו, מה, סתם, לחינם, ברכה לבטלה? אז אמר לו, הרב הרצל, תדע לך, לכתוב ספר כמו שלך, צריך להיות תלמיד חכם עצום. אבל למכור צריך להיות גאון. זה דברים שונים. אז הרב דנציג אמר, אני כתוב ספר, לא יהיה לזה קיצור. אז הוא כתב לקרוא לזה חיי אדם. והוא עוסק בשאלה מאוד מעניינת, אני אעשה לזה הקדמה. כל מלאכות שבת אפשר לחלק אותן בעצם בשתי סוגי מלאכות, אנחנו נלמד את זה בשיעור כללי בעזרת השם כשהסתייע. בעצם יש מלאכות שתכליתם זה התוצאה. ויש מלאכות שתכליתם זה הפעולה עצמה. בסדר? תנו לי דוגמה למלאכה בולטת מאוד, שהתכלית שלה זה הפעולה, ולא התוצאה. מי? מה? זורע. זורע זה מחלוקת. מלכית חינוך והגלטל. משהו יותר פשוט. בורר. בורר. מי אמר בורר? יפה, למה בורר? מה תכלית המלאכה של בורר? עצם הברירה. תביאו לי ראייה בהלכה שעצם הברירה ולא התוצאה. כי אוכל מותר וזול מותר, כי דרך אכילה מותרת. זאת אומרת, בסוף מה קורה כשאני אוכל ומשאיר בצלחת? בררתי או לא? בררתי, אבל לא ברירה שאסורה. זאת אומרת, התוצאה מתקיימת. אבל לא מעניין התוצאה, מעניין אותי התהליך. ולכן יש דרך אכילה ויש דרך ברירה. דרך ברירה אסורה, דרך אכילה מותרת. מה זה אומר לי? שמה שאסור לי זה מה? הפעולה. לא התוצאה, כי התוצאה אני יכול להשיג בדרך אחרת. אז בורר זה דוגמה מצוינת. תכליתית לדוגמה, אפייה זה דוגמה יותר טובה לזה שהתכלית היא המחייב, היא הגורם אחר. אז מה קוצר? קוצר זה פעולה אסורה או תכלית אסורה? את זה אפשר ללמוד מהנשמת אדם. אני לא יודע אם הגעתם לזה, אז נראה את זה בפנים. כתב מגב הרב סימן שין למדבר, דתולש בפיו פטור. אומר המגן אברהם, כל מה שכתוב שאסור לתלוש בשבת,
זה עם מזמרה, עם סכין, עם מזלג, אבל בפה, ככה, קפה זה זה, אוקיי, מותר. ככה כתוב בגנבה. באמת, בלשון רשי שביא משמע לסביר אדם את אישה גמורה וחייב, והנה שלומר תלי פלוגתא דבדקא זין אמרינן להושיט ידו לאמי בהמה ודלדלו בר חייו. מפרשיו משום מוכר דבר מגידולו, ולפי זה בוודאי אף תולש בפי חייו, על כל פנים משום מוכר דבר מגידולו, דזה דומה נטיין לשמה מרובה ושולה דג מימיים, דאין חילוק אם הוא ביד או בדבר אחר. ולפי מה שכתב הרשב"א שם בשם רמב"ן, דלא קיים על הנקאי דירושלמי והשם ראה אותיו שמה מנעד, אף אגב דל כל פנים מוכר דבר פטור, משום דקוצר, אינו לב מה שדרך לקצור. כתב הרמב"ם בפרק ח', לפי זה שפיר יש לומר, תולש בפיו פטור, אומר, אני שמעת אדם מחלוקת. מה המחלוקת? האם תלישה, קצירה, עקירה דבר ממקום גידולו, מחייבת אופן מסוים, או שברגע שעשיתי את זה, ממה היא נפשך זה אסור? שוב, במלאכת קוצר מצאנו מחלוקת בדבר הזה. בבורר זה ברור שזה עצם הפעולה אסורה. באופה ברור שהתוצאה אסורה. מה מלאכת קוצר? התוצאה או הפעולה? מחלוקת. נפקא מינה, הקוצר בפיו. שבעצם אני, התוצאה היא שעקרתי דבר. אבל יכול להיות שלא מה שמעניין אותי זה התוצאה, אלא מה שמעניין אותי זה מה? זה הדרך, והדרך הייתה לא מחייבת. אנחנו נגיע בסוף לחבר את זה לעולם הרוח, אבל סתם תחשבו, זו שאלה מעניינת מאוד. לכאורה, מה נפקא מינה? הסברה פשוטה היא, שאם האיסור הוא מה? לעקור דבר מגידולו, אז מה נפקא מינה עשיתי את זה? למה שזה יהיה שונה? מה? מלאכת מחשבת זה סוף הדבר. מלאכת מחשבת זה לא הדרך. מלאכת מחשבת זה להגיד שמה שהכוונתי לעשות קרה. זה לא פתרון. מה, מותר לי... אם התכלית לקצור זה לעקור דבר מגידולו, אז מה נפקא מינה עשיתי את זה? זאת אומרת, הסברה להגיד שתולש חייו היא סברה לכאורה יותר מסתברת מאשר שתולש בפיו יהיה פטור. אבל אנחנו ננסה לחבר... כן, מה? אתה אומר הפוך על הפוך. אני הסברתי עד עכשיו שלמאן דאמר שמה שמשנה זה הפעולה, אז הפעולה צריכה להיעשות בדרך פעולה. אתה אומר הפוך. זה למשל, בכל מקרה עדיין זה כאילו צריך להבין, כן. שאלה, האם מלאכות שבת זה מול השביתה? לא בטוח. מה, בשביתה זה פעולה אקטיבית. לא עם מנות. כן. יש פטור מיוחד. שהוא קשור ל... וצריך להבין אותו באופן כללי, לנסה את זה שיעור בפני עצמו. לכאור עלם. אז יש, או מלאכת מחשבת, פעם, זה קשור גם קצת להבנה בגרמה, אבל זה לא, זה עדיין שאלה. לא פעם, אתה רואה שמחלוקת, אם אתה תולש בפיו חייב או לא. זה לא הדרך, ודאי זה לא הדרך, אחרת זה לא היה שאלה. השאלה היא האם למרות שאתה תולש בפיו זה לא הדרך, חייב או לא. ואתה רואה שפה נשמת אדם מבין שזה תלוי בשאלה האם ההגדרה היא עקירת הדבר, אז מה נפקא מינה? עקירת הדבר. תראו, זה משנה, החקירה הזאת, יש מדם חקיר אותה. אז זה מחלוק. מה? אני חושב שכל דבר של שינוי. נכון. כל שינוי, בסופו של דבר אתה... אתה עוד מביא את התוצאה. אתה מביא את התוצאה. נכון, אנחנו נצטרך לדבר על זה. אני צריך לדבר על זה, ולכן באמת צריך לדבר על הפטור הזה, ולהבין מאיפה הוא מגיע. אבל זה חקירה שנייה, בסדר? חקירה שלישית, היא חקירה מאוד מעניינת שאומר אותה אבן האזל, אני לא יודע אם הספקתם לראות אותה.
וזו שאלה מאוד מאוד מעניינת בפני עצמה. במלאכת קוצר, במלאכת תולש, כלפי מה הדברים אמורים? מה המושג? מה הנקודה שעליה אני דן? על הדבר שקצרתי, או על הדבר שקצרתי ממנו? רגע, זו שאלה, החלטת עכשיו, רגע. זאת שאלה, כן? זה נולד, תסתכלו בגמרא כאילו, בדף עין ג' אמר רב כהנא, זומר וצריך לעצים חייב שתיים, אחד משום קוצב, אחד משום נוטע. אומר רש"י, זומר וצריך לעצים, מה זה צריך לעצים? להסקה, משום זה צריך להם. הביא התולדה דקוצר, זה צריך נמי לקצור. כלומר, מתי אדם מתחייב בקוצר? כשהוא צריך את איזה עצים? את משהו קצר. לא את... הוא לא קוצר את זה בשביל להשביח את העץ. כן, הפעמים חקלאים מורידים חלקים מהענפים, ענפים מתים או ענפים ש... כדי שהעץ יגדל, יתעבה, יתחזק. אז רואים מרש"י פה, שחשוב לו להדגיש, שמתי אדם מתחייב בקוצר? כשהוא צריך לעצים, איזה עצים? העצים שנקצרו. אומר האבן העזר, כן? נראה לי, על פי מה שכתבו התוספות גבי קוצר וצריך לעצים, שבת הנגיעים לעמוד ב', דלא מקרי גבי עצים קוצר, אלא כשצריך להם. וזה גוף המלאכה. שמשהו צריך לעצים שהוא קצר. אבל הוא מביא בהמשך, אני לא רוצה להאריך, כי אני רוצה להספיק את עיקרי הדברים. מביא במשך שיש סברה הפוכה. שקוצר צריך לעצים, מתחייב שהוא קוצר כשהוא צריך את העצים שהוא קצר מהם כדי להשביח אותם. שוב, זו עוד חקירה שאין בה הכרעה, אבל היא קשורה למלאכת קוצר. אז היו שלוש דברים במלאכת קוצר. אחת, הגדרת מלאכת קוצר, היו שלוש שיטות. עקירת דבר ממקום חיותו, עקירת דבר ממקום חיבורו, או הפחתת יניקתו. בסדר? זה, תחזיקו בראש, זה כאילו קצת מסתעף. בירור ראשון מלאכת קוצר מתחלק לשלוש חלקים. בירור שני מלאכת קוצר, מה עשינו? על נשמת אדם. האם התוצאה או התהליך? הנפקא מינה, המחלוקת, המגן אברהם ורשב"א, אם אפשר להגיד זה ככה, תולש בפיו. עניין שלישי מלאכת קוצר, מהגמרא ואבן העזר, האם המלאכה מלאכת קוצר היא כשדעתי על הדבר שקצרתי או על הדבר שקצרתי ממנו? בסדר? עכשיו, אין בזה הכרעות ברורות. אני גם לא הולך להכריע בדבר הזה, אני רק רוצה לחבר את זה רגע שנייה אלינו. בסוף אנחנו לא חקלאים, ולא ברור כמה מלאכת קוצר אנחנו פוגשים במהלך חיינו בהלכות שבת, ולכן ברור לי שהעבודה שצריכה לעשות עכשיו היא אחרי הלימוד הזה, שהוא, עוד פעם אני אומר, קובע ברכה בפני עצמו ויש לעסוק באריכות בפני עצמו, זה להבין איפה זה פוגש אותי במרחבים האחרים. בין אם נדבר כשיטת, שנקרא, תורת ארץ ישראל שמחברת את הנגלה והנסתר, בין אם נלמד, אני קורא לזה שיטת הבחינות, כמו ברבי נחמן, שהתסכול הגדול של הלומדים ברבי נחמן בקוטי מוהר"ן, זה שאחרי שורה אחת הוא אומר לך, וזה בחינת זה, וזה בחינת זה, וזה בחינת זה, וזה בחינת זה, ואף אחד לא מבין מה רבי נחמן רוצה. איך זה בחינת האדם הראשון, ואיך זה בחינת חווה, ואיך זה בחינת הבגדים, ואיך זה בחינת צדקה. אתה אומר, טוב, הזדמנות, אני אבין. ואז אתה לומד שורה ברבי נחמן, ואחר כך מה הוא רוצה, אתה לא מבין בכלל. מישהו פעם פגש את זה בלימוד בליקוטי מוהר"ן. מכירים את התסכול? בחינת תסכול. אז מה התשובה? מה זה בחינת זה, בחינת זה, מה זה? אז כן, אז בעצם מה שרבי נחמן אומר לנו, כמו שאליה אמר, שכוח שאני רואה במציאות, אני אפגוש אותו במעגלים נוספים במציאות. אתה לא חושב שזה קשור? אני אומר לך, אומר רבי נחמן, זה קשור.
אם תבין לעומק את מה שאמרתי לך עכשיו, אתה תפגוש את זה גם בצדקה, אתה תפגוש את זה גם באדם וחווה, אתה תפגוש את זה גם בשבת, אתה תפגוש את זה גם בתפילה, תפגוש את זה... עכשיו תנסה להבין איפה זה נפגש שם. וזה מה שאני רוצה לעשות איתנו עכשיו. איפה מלאכת קוצר, איפה כל הסוגיות, עכשיו אתם תראו, בעזרת השם, אני מקווה שאני אשכנע אתכם, איך זה יוצא נפלא, שכל הסוגיות שלמדנו עכשיו, שדנו בה והראינו נקודות שונות, איפה במערכות החיים, זה אותן בחינות, ממש אותן בחינות. אז נגיד קודם כל דבר שהתחדד לי, והתחדש לי אתמול, בזכות התלמידים שלי בשיעור א' בשיעור, ואחר כך הדברים שכבר התפסתי עליהם דף, יותר קדום. אז יש לנו בחינה מאוד מעניינת, שראינו שיש מחלוקת בין ההגדרה במלאכת קוצר, בין מקום חיותו, הכירה דבר במקום חיותו, להכירה דבר במקום גידולו, במקום חיבורו. זאת אומרת שיש להבחין בין מקום גידולו של האדם למקום חיבורו של האדם. בשיעור אצלנו, בשיעור א', הם העלו מעצמם את הסברה, שיש לחלק בין הבית לבין הישיבה. כל אחד מבין שהבית זה מקום גידולו של האדם, שהישיבה זה מקום גידולו של האדם. עכשיו הוא מתגדל. כן, בית שמגדלים בו, כן, ישיבה, זה בית שמגדלים בו תורה ותפילה, כדברי רש"י במגילה. אז מקום גידולו של האדם זה הישיבה. אבל לעתים מקום חיבורו של האדם זה הבית. שם מחובר, לשם הוא שואף. עיני וליבי כל הימים, אני פה בישיבה, אבל עיני וליבי סופר זמן. מתי אני חוזר הביתה? עכשיו, זה לא רק בבית ובישיבה, זה באופן כללי בחיים של האדם, שלפעמים הוא פוגש את עצמו במרחב שיש סתירה או קושי לתווך בין מקום שבו אני מתגדל למקום שלו אני מחובר. ואפשר להיות מחובר ולא לגדול, אפשר לגדול ולא להיות מחובר. אדם הולך לאוניברסיטה. הוא גדל משם, הוא לומד שם, הוא מחכים, הוא מקבל תואר, האם מחובר לאוניברסיטה? ברור שלא. הוא רק רוצה לסיים שם כמה שיותר מהר. אין לי כנס בוגרים לאוניברסיטה. אף אחד לא בא לשבת לאוניברסיטה. הוא לא מחובר. הוא לא אומר, פשי, איזה יום קיפר היה באוניברסיטה. זה לא... אני מתענג על הסמסטר. זה לא, אבל אתה גדל שם. מה עושים כשאדם יש לו נתק וסתירה פנימית בין מקום הגידול שלו למקום החיבור שלו? אז אמרנו, האידיאל העליון זה להצליח לגדול ולהיות מחובר לאותו מקום, לאותה הוויה. מה קורה כשזה לא עובד ככה? אז השווינו את זה קצת, דיברנו בעריכות על איך אדם מתחבר למקום. והבאנו את הדברים של הרב קוק בעולת ראייה, מי שרוצה שיסתכל בחלק א', פסוקי דזמרה, שהקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו את ארץ ישראל, בהיותך ובהיותכם ותהי לעד כולם בדרכי. שבעצם יש שתי צורות להתחבר למקום, לדבר. אחד, מבפנים החוצה, ושתיים, מבחוץ פנימה. מבפנים החוצה, יש איזה חן מיוחד, חן המקום על יושבה, נקרא לזה אהבה מבת ראשון. דייט ראשון עם המקום, אתה אומר, יאללה, זה, עם זה אני רוצה להתחתן. זה לא מוסבר, זה סגולי, יש לזה, אגב, זה גם יכול להיות גם מאוד מאוד מתעתע, כי לפעמים אדם מתחבר למשהו. ממקום מקולקל. אדם יכול לצאת לדייט ראשון, והוא מתאהב, בעצם הוא מתברר לו שהוא בכלל מתאהב מה כי השם שלה זה כמו שם של אמא שלו. או כי היא אמרה לו איזה משפט, הוא שם סבתא שלו. כל אחד מבין שזה דורש בדיקה הסיפור הזה. אבל גם מזה, כאילו יש סתם דוגמה, כן? מישהו יש לו חבר שהוא... אתה אומר, החבר הזה מקלקל אותך, והחבר הזה לא טוב לך. אתה אומר, מה אני אעשה? אבל אני כל כך אוהב אותו. מה מסתבר? שפעם אחת היה לו איזה ברוך, איזה מצוקה, והחבר הזה עמד לצידו. וזהו, נפשו נקשרה בנפשו. והוא מרגיש שהוא עושה לו הכי טוב בעולם. אבל בעצם הוא מקלקל אותו. אז חיבורים כאלה לפעמים הם לא דווקא, כאילו, אדם אומר, זה גורל. נפשי נקשרה בנפשה. ראיתי אותה והתאהבתי בה. תירגע. אתה לא כזה נביא ולא כזה טהור, לפעמים זה במקום מקולקל,
ולכן צריך בדיקה אחרי כל דבר כזה, זה לא, לא, כן, יש לנו כימיה. כימיה גם מפיקה רעלים, לא רק, צריך. מצד שני, יש מקום להתחבר מחוץ פנימה. מבחוץ פנימה. עבודה של אדם על מקור גורמת לו חיבור. ולכן, זה מאוד ברור שמה שאדם צריך לבדוק זה איפה הוא גדל. מה מקום הגדילה שלו? מה מקום הצמיחה שלו? חיבורים? תבצע חיבורים. אתה מבין שבישיבה אתה גדל וצומח? קשה לך, יש לך לחץ בית? תעבוד על זה. תתמודד עם זה. אז קודם כל אנחנו רואים שיש שתי בחינות, שתי כוחות. מקום שאדם גדל ומקום שאדם מתחבר. וזה לא תמיד אותו דבר. הדבר המתוקן הוא שזה יהיה מחובר. שאני המקום שאני גדל ממנו, זה מקום שאליו אני גם מחובר אליו. וזה הצורה המתוקנת. לפעמים זה לא הולך תמיד ביחד בצורה מתוקנת. מההתחלה, יש מקום לעבוד על הדבר הזה. ולעבוד על הדבר הזה, דווקא לעבוד על המקום שאליו אני מתחבר. כי המקום שממנו אני גדל, זה יותר מסובך. כי אדם צריך לגדול ממקום. אדם צריך מקור יניקה, אמיתי, לא מזויף. אז זו נקודה ראשונה, שדיברנו עליה אתמול. אני חושב שהיא מאוד מאוד מחוברת לראות למערכת של קצירה במרחבים של האדם. ויש עוד נקודה. בשיעורים שלי, בשיעור א', בימי חמישי, אנחנו הולכים לפי סדר סידור הדפת, מתוך הבנה שהאדם עץ השדה, ומה שחל בטבע, בחקלאות, בתבואה, חל באדם. ולכן, כשדיברנו על זורע ודיברנו על חורש, דיברנו על היכולת להשתנות, לזוז, להכניס לתוכי דברים ומזה לצמוח. עכשיו מגיעה הקצירה. אחרי שהתבואה צמחה, עכשיו צריך לקצור. מה פעולת הקצירה בנפש האדם פועלת ולמה היא הכרחית? ומתוך זה נחזור לסוגיות במחלוקות של הראשונים והאחרונים שראים. אז צריך לדעת שאם אנחנו מתאפיינים, כן, מאבינים שקצירה זה לקצור דבר, מקום חייתו, נדבר על זה בהמשך, בעצם יש שלב בחיים של האדם שהוא גיל ההתבגרות שלו. שכדי להמשיך ולצמוח הוא צריך לנתק את עצמו מהמקום והסביבה הטבעית שלו וללכת למקום אחר, בחינת לך לך, לזוז מהמקום, כדי להתפתח ולגדול למקומות נוספים. זה תהליך טבעי שאגב קורה לא רק בגיל ההתבגרות אלא קורה כל הזמן בחיים של האדם, כשאדם מתבגר מנקודה מסוימת וזז. וזה בעצם מהות מלאכת הקצירה. הצמח צומח, ועכשיו הוא צריך לשמש תפקיד חדש. והוא לא יכול לשמש את התפקיד הזה, כן, זה קוצר וצריך להעצים, הוא לא יכול לשמש את התפקיד הזה מבלי שנקצור אותו עכשיו. כן, אתה רוצה עכשיו, בסוף אנחנו רוצים שיהיה לחם. החיטה גדלה. היא לא תהיה לחם אם לא נקצור אותה ונעביר אותה למקום אחר. יש שלב שבו האדם חייב להגיד, קיבלתי, הבנתי, צמחתי, עכשיו אני צריך לצמוח ולקבל ייעוד חדש. התהליך הזה בעצם נקרא בנפש שלנו מלאכת קוצר. צריך לדעת שבעצם זה נובע מזה שהאדם הוא בהרבה מובנים תולדת סביבת הגידול שלו. כן, אנחנו פה באזור שיש פה הרבה יקבים, אז הרבה אנשים יודעים שאחד התכונות המאפיינות בגפן זה שהיא מקבלת ממש את הטעם של הקרקע שבו היא מונחת. ולפעמים יש באותו אזור חיוג, יש טרסה שיש בה יותר מינרלים כאלה, אז הטעם של היין יהיה מסוים. אני לא מבין בזה כלום, אבל כל אלה שמצקצקים בלשון ומערסלים את היין, מגלגלים ועושים פרצוף שמבינים,
הם טוענים שהם יכולים לזהות שזה יותר ככה, זה יותר פירותי, זה יותר... אני לא... שפעם לא הצלחתי להבין, לא בקוס הראשונה, בטח לא בקוס החמישית, מה ההבדל. אבל כאילו, בסדר. באיזשהו שלב, כשאדם רוצה ונדרש לייעוד חדש, נטבע ממנו לך לך. זה מה שהרבי יעקב יוסף פולנאה מביא במקור הראשון שלפניכם. ויום השם על אברהם, לך לך מארצך ומולדתך בית אביך אל אשר אראך וכולי. כתב הרמב״ם בפרק ו' מהלכות דעות, וזה לשונו, דרך האדם להיות ממשך בדעותיו ומעשיו אחר חבריו ועל שם מניעתו. לכן צריך להתחבר לצדיקים ולהתרחק מן הרשעים. ואם השם מניעתו רעים ילך מדינה שאנשי הצדיקים. כל המדינות או שאינו יכול ללכת ישן לבדו, ואינם מניחים אותו ללכת במדבר, כן, זה הרמב״ם בהלכות דעות כידוע. וזה יובן, לך לך מארצך, מהמדינה, ולישב בבית מולדתך. אחרי שתראה שאינם מניחים אותך להתנהג בדרך הישר, להתרחק עוד מולדתך גם כן להתבודד באביך. ומניחה לה יכול לעבוד השם בהיותך אימה, מתרחק עוד מבית אביך גם כן לארץ של הרקע. כלומר, מתרחקים ובונים איזו קומה רוחנית. או דבריו של רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, כן? אחד היה אברהם, כידוע, אחד היה אברהם, שאברהם עבד את השם רק כדי שהיה אחד, שחטא בדעתו שהוא רק יחידי בעולם. לא כבר שהוא אגואיסט, אלא הוא מבין שהוא צריך לצמוח בתקודת, להצמיח את תקודת הייחודיות שלו. ולפעמים, כדי להצמיח את הייחודיות שלך, אתה צריך להתרחק מסביבת הגידול הטבעית שלך. זה בסיסי לאדם, ולכן כשאדם מגיע לגיל ההתבגרות, הנטייה הטבעית שלו זה לבעוט. אגב, גיל ההתבגרות, שלא תבלבלו, אתם עוד לא התחלתם את זה אפילו. אפילו שעברתם את פצעי הבגרות, את גיל ההתבגרות עוד לא עברתם. יש שלב שכל יהודי בועט בהכל. לא חייבים, אני תכף אסביר איך אפשר, לא. נגיע לסוגיות, נשלב את זה עם הראשונים, אז תבינו, זה לא חייב. אבל יש שלב שאדם רוצה להיות עצמאי. הוא מתוסכל, הוא מתוסבך, הוא מרגיש שכולם שולטים לו בחיים, כולם אומרים לו מה לעשות. הוא מקבל סתירות מכל הכיוונים, ואז הוא מחליט, די! אני מחזיר לעצמי את המושכות לחיים. אז מה הדבר הראשון שאני עושה? פותח נצרה עם המג ומרסס את כולם. טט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 
לאף אחד, אני אחליט, אני אקבע, אני אנווט כמאמר אחד מהפוליטיקאים, וזהו. כל אחד מבין שזה מה שנקרא בניין צעירים חורבן. האדם הזה עכשיו בא והוא פתאום יש לו, מרגיש שהוא יש לו הזדמנות עסקית. הוא לוקח את כל הכסף, לוקח הלוואות, והוא מרגיש גם שהוא גיבור גדול, והוא גם אמיץ, והוא שואב כל מיני טיפשויות מהאינטרנט, והוא כבר מדמיין איך הוא עושה את המכה, וכולם באים ומשתחווים לו, ואומרים לו, צדקת, אבינו מורנו, ו... זה לא עובד. מה לעשות? שזה לא עובד. אבל התסביך הזה, שהאדם מוכל, שהוא חייב עכשיו, בגלל שהוא... לא מוצא את עצמו, והוא, כולם מדברים איתו, אז הוא מחליט שהוא חייב להיות חירש, כי הוא חייב להגיד לא על הכל ולעשות... העומק של זה, זה הרצון של האדם לבטא את הייחודיות שבו. אין סיבה, כדי לעשות את זה, לראות על כולם, כן? כל אחד מבין. אבל מה לעשות? שאצלנו רובנו, כן, שאנחנו לא מתוקנים ולא מזוכחים, אז זה מה שאנחנו עושים. ואנחנו שורפים את הקשרים. ומסתכסכים, ורבים מה הורים, ורבים מה אחים, ורבים חברים, ורבים מה רבנים, ורבים ריבונו של עולם. ולוקח זמן להתבייס, ואז גם יש אגו וגאווה, וקשה להגיד, חטאתי, אביתי, פשעתי. וזה מביא את האדם למקומות פחות פחות טובים. כן? אז בואו נראה את רבי נתן בליקוטי הלכות, וזה שאמר השם יתברך לאברהם, שמרמז בזה לכל אדם שבעולם לך לך, שמזהיר את האדם שילך לעצמו. כן, יש לכם דפים, נכון? יגיע לכם. כי עצם האדם שנקרא אני הוא רק הנשמה. וזה שמזהרת, מזהרת בלשון להזהיר, לא להזהיר, to warn, אלא זוהר. מזהרת האדם, התורה את האדם, לך לך, שתלך לעצמך. היינו למכור נשמתך, שכל יכוחך ונסיעתך וכל דרכך בזה העולם, בכולם תכוון, לך לך למכור נשמתך. שזה עצם עיקר האדם, זהו מארצך, מארצך דייקה. תראו איזה ביטויים חריפים. כמה שכל מה שאדם הולך, הוא הולך בשביל לברר את עצמו. עכשיו,
וצריך לצאת כרגע מכל המעגלים והאנרגיות והאגו וה... למה אני אומר את זה? כי ברור לי שעכשיו יש פה כמה חבר'ה שקוראים את הפסקה הזו, אומרים, וואו, זו פסקה טובה, אני אכין מזה מערך לפעולה, סמינריון, אני אעשה את זה צ'ופר לאיזה בני עקיבא, יש לי איזה משהו לפעולה. יש אנשים שעדיין בתוך הכלא הזה, שתעזוב את זה, תעזוב עכשיו הכל, תהיה בעצמך רגע. תלבן רגע את הסוגיה עם עצמך. כמה אתה נקי? בעזרת השם, אני מקווה שנזכה היום לדבר ביחד, שיחת מוסר, על הדמות של הרב אליש לבצע. כשאתה מדבר על נקיות, אתה מדבר על הרב אליש, זה בדיוק היום מדבר עליו. זה היום פטירה שלו, כן. כמה אתה נקי ומבורא, וכמה אתה מרסס את כל העולם ומביא לידי ביטוי חלילה את הדברים הפחות נעים. עכשיו צריך לדעת שבאמת אומר הרב קוק במקום מספר 4. האנשים הגדולים באמת מוצאים בקרבם ניגוד פנימי להתלמדות, כי יכול כל חי בקרבם מפקה מרוחם. באמת אנשים גדולים יש להם התנגדות שיגידו להם מה לעשות. אבל לא רק אנשים גדולים. הרב קוק היה איש גדול, אז הוא דיבר בשפה כזאת של אורות, רק אנשים גדולים. אז גם אנשים קטנים מאוד. יש להם נטייה לא לקבל, לדחות. הכל באגו, הכל באיזה מין, והכל במצוקות. הכל מאיזה מין שריטות וכאבים. שאני לא רוצה לשמוע מאף אחד, ואני, זה הזמן שלי להחליט בחיים שלי על מה שאני עושה. הכל מלוחמנות כזאת שמביאה את האנשים חלילה לעשות דברים, שאחר כך, שנים ארוכות אחר כך הם צריכים להשתחרר מהם. אנשים מתחתנים בגלל זה, אתם לא מבינים, אנשים מתחתנים בגלל זה. עם האנשים שהם לא צריכים להתחתן איתם. רק כי הוא יראה להורים שלו מה זה. ומערכת יחסים עם הקדוש ברוך הוא יחרואה בגלל זה. השם ירחם. ולכן צריך בדבר הזה הרבה, הרבה עניין וזהירות. אז צריך לדעת שזה מלאכת קוצר. עכשיו בואו ניכנס רגע פנימה. התהליך שקורה לאדם. אמרנו שמלאכת קוצר עוסקת בהגדרה של שלוש שיטות. מקור החיות, מקום החיבור והפחתת היניקה. פה יש תהליך של תיקון. מלאכת קוצר בתנו איך להסתכל על דברים באמת. אין בעיה. אתה צריך לעשות עבודה ולבטא את הייחודיות שלך ואת העצמיות שלך. בוא תכיר את המעגלים שלך. בוא תכיר את המעגלים. מעגל ראשון זה מקום החיבור. איפה אדם נולד? איפה הסביבה הטבעית של החיים שלו? קדוש ברוך הוא שם אותך בבית מסוים, במשפחה מסוימת, בעדה מסוימת, במצב סוציו-אקונומי מסוים. אין טעויות אצל ריבונו של עולם. כמה מאיתנו, ואני בכלל מותם, אני חושב, אני די זוכר, בגיל צעיר, 11, 12, 13, 14, מצאתי שולחן במיטה ואומר, יאללה, איך הייתי רוצה להיוולד אצל המשפחה הזאת והזאת? למה להם יש את זה? למה הם נוסעים לשם? למה ההורים שלי הם לא כאלה? יש פה מישהו שלא חשב את זה פעם בחיים שלו? זה שתיקה כהודעה, שתיקה כעייפות. לא יודע. ויש, וצריך שתהיה תהליך קצירה, אבל לא מהמקום הפצוע, הפגוע, באמת מטופש הזה. צריך לדעת שאנחנו לא נולדנו במקרה לסיטואציה הזו. וצריך לקראת הטוב גדול. אבל יותר מזה, זה הקומה הראשונה, מקום החיבור. יש מקור החיות. להבין שבית הגידול שלי הוא לא רק הסביבה שבה קיבלתי אוכל ומים ושתייה ומסגן ומים חמים. גם קיבלתי חיות אמיתית. הם נטעו בי גם גנטיקה של מידות ושל תכונות נפש, ומהלך החיים שלי בגן ובמעון ובבית ספר נטע בי תכונות חיוביות, ואני לא רוצה להתנתק מהם. כשאני הולך להיות אחד, אני לא הולך להיות אחד בסתירה לכל מה שלימדו אותי. אני לא מבטא את העצמיות שלי בזה שאני יורק על הבאר שישתיתי ממנה. זה הפך העצמיות.
להפך, אני מבין שמקום החיבור שלי זה גם מקום החיות שלי. וההסבר השלישי זה הפחתת מקור החיות. להבין שגם כשאני מתנתק ואני מפחית ממקור החיות שלי, זה לפי הנשמת אדם, לפי הלבוש, זה נקרא תולש וקוצר. מה כתוב פה? שזה רק הפחתה. שעדיין אני נושא איתי את כל הגנים האלה לכל החיים שלי. אני צריך לשמוח בזה. צריך להיות גאה בזה. נכון? אני מבטא ישות עצמית. אני מוסיף את נקודת העצמיות שלי. אבל אני לעולם לא מתנתק ממקום החיות שלי. אני יכול להפחית. וזה ייחשב קוצר. בסוף אני אפחית, כי אני זה אני והם זה הם. אבל אני עדיין מחובר ומקבל מהם כל הזמן, גם כשאני לא נמצא שם. מה? כן. כי זה נקרא קוצר. בסדר, זה קוצר. כי אי אפשר להיות קוצר לגמרי. בעומק, בנפש אי אפשר להיות קוצר לגמרי. אפשר. אבל זה השחתה. שום דבר טוב, תקשיבו מה אני אומר לכם, קצת ניסיון חיים שלי והשערות הלבנות שלי. שום דבר טוב לא גדל מהרס, מחורבן, מלשרוף. לא גדל דבר טוב. דברים שמגיעים מתוך מלחמה, מתוך כעס, מתוך אגו פצוע, הם בסוף לא יולידו דברים טובים. לא ברעש השם, תזכרו את דברי הנביא. לא באש השם, לא ברעש השם, בכל דממה דקה. זה הצעירים פחות מבינים את זה. זה כאילו הכל צריך להיות בבום, טרח. קצת, כשאנשים מתבגרים טיפה, אז יש איזו מתנה שקוראים לה מתינות, שאפשר להגיע להמון המון דברים טובים, בלי להרוס בדרך כל דבר. כן. מתחבר לנקודה הזו שבטבע יש דרכים לתלוש דברים, כדי לא להזיק לעץ, שגדל יותר טוב. נכון. ואם אתה תולש בצורה לא נכונה, אתה יכול להזיק לעץ. אתה עושה לו טראומה, אתם יודעים שעצים שקוטעים אותם, נותנים להם פרחי בח. כי זה עושה להם טראומה. הניתוק הוא טראומטי, שאף אחד לא יתבלבל. יש עוד נקודה, שאני חושב שזה יוצא נפלא בנשמת אדם, שאומר האם מה שחשוב לי זה התוצאה או התהליך. האם מה שחשוב זה לקצור? ואז מה אפשר גם בפה אפשר לקצור? או עצם הקצירה, התהליך עצמו. ולכן בפה זה לא נחשב. זה גם קשור לנקודה הזו של מרד, של גיל הנעורים, גיל ההתבגרות. לכן אמרתי שלא חייבים הכל לשרוף. מרד של גיל ההתבגרות שכל אחד חייב לעבור אותו, הוא לא צריך להיות עכשיו הכל לא כלום. לא צריך להוריד את הכיפה. לא צריך לשים נזם זהב ואף חזיר. קעקוע על כל הפרצוף בשביל להגיד שמרדת. מרד זה גם עצם העובדה שאני אומר, מבטא, לא רוצה, כלפי משהו. או ואומר, כלפי העתיד, גם כלפי עצמכם, גם כלפי הילדים שלכם. תנו להם למרות, בקטנה, זה מספיק. בסדר? כאילו, עם לא יודע מה, היה אצלכם, במקום להוציא ציציות, היה ציציות בפנים, והכניס אותם פנים. בסדר, מצוין, מרד, גמרנו, נגמר זה. לא צריך שהכל יהיה, מספיק שהתהליך יקרה. שיהיה לו איזו עמדה עצמית. שיהיה לו איזו נקודה בחיים. לפעמים יש, בטח אצל חלקכם גם, שבתים יותר קטנים, אז הם חולקים חדר. ואז הם פתאום מגלים ש... הם מגיעו הביתה אחרי שבועיים, ואח או השתלט שם גם על המיטה שלו, והוא אומר, מה, ואין לי מקום בבית, ואין לי, והוא מרגיש שזורקים אותו מהבית. שזה הרגישה לא יודעים.
אז תכף לדעת שמקום בבית, הוא לא חייב להיות חדר שלם. לפעמים שטיח. שטיח קטן, שמים ליד הזה, או מיטה, שאף אחד לא נוגע בה. או מדף בארון. תחשבו כמה אתם קנאים למדף שלכם בארון בישיבה. אולי כל אחד כמה יש לו, מדף, שתיים, לא יודע כמה יש לו. כמה יש? ארבע. ארבע מדפים. זה מסתי ויותר, נכון? די ויותר. אבל עכשיו, אם מישהו עכשיו יגיד לך, תשמע, אחי, יש מצב, אני שם אצלך ב... אמא שלי הביאה מלא עוגיות, אני יכול לפעלים מדף? זה כאילו לא גלח לך חלק מהחיים, נכון? כאילו מה, מדף יש לי? אני יכול להסתדר גם עם שתי מדפים, אבל הוא לקח לך מדף. מה הוא לקח המדף? הוא צמצם לי את נקודת החיות. כי אני מתפרס על המקומות האלה שלי. אז אדם צריך לדעת שהבחינה הזאת לא חייב עכשיו מרד, עכשיו, כל ה... הכל צריך... אפשר גם התהליך, עצם הקצירה היא עניין לפני עצמו. ואני חושב שבאמת אין פתרונות למחלוקות האלה, כי הכל נשאר וצריך עיון, כי באמת אין תשובה אחת כשעוסקים בנפש. אבל אני חושב שהיסודות האלה צריכים ללוות אותם. בהחלט אדם צריך לקצור כדי להגיע לשלב הבא, של תחינה ושל ברירה ושל אפייה, אבל הקצירה הזאת היא לא צריכה לבוא ממקום של אובדן שליטה להפך. אם אדם ידע להיות מחובר למקום הגידול ומקום החיבור שלו, והוא ידע שהוא לא מפסיק את החיות באמת, אלא הוא עושה איזה שינוי, זז ממקום למקום, עושה איזה פעולה, הוא יצמח הרבה יותר נכון. הוא יביא את עצמו לייעוד של האפייה, של התכלית, של הלחם, שעליו מברכים, ברכת הנהנים, שכולם נהנים ממנו, הרבה יותר במתיקות, הרבה פחות בכוחניות. יש שאלות לפני שאנחנו נשחרר אתכם לארוחת צהריים. אתם רעבים כאילו, אז אתם בשוק, לא הבנתי. טוב, אז זה ככה קצת מזלג, קצת שאלות בעומק העיון של נפש קוצר ובעומק העיון של נפש האדם והחיבור ביניהם בעזרת השם. אז שיהיה בתיאבון. יעקב, זה החוזה מתחיל.